אנחנו קמצלים, ניקח ולא ניתן. מה, בנות? וואלה, אני אחותי, אם הייתה אומרת לי ככה, אני עולה אוהבת אחת יהודי או אחת מוסלמי או אחת נוצרי, בגללו אני רוצה לעזוב את הדת. אומר לה, בסדר, מחר, תלכי מחר. אבל מתי היא יושנת בלילה, נגמר החיים. כמו כפס. כמו איך שוחטים את הכפס? לא, אני חותך את הראש שלה, והולך למשטרה מנהם אין הראש. אני הרגתי אותה. חס וחלילה, אם יהיה ככה, נאמר. מי יעזוב את הדת, הדת תעזוב אותו. אבל ההורים לא עזבו את הדת. כנראה כך. הם מקבלים הבנות שלהם בבית. סימן שהם רוצים. בשבילי הוא אשם בגלל שהוא לא למד הבנות שלו על הדת טוב. נתן להם להיות חופשיות יותר מתי. אבל בשבילי הוא מת. בשביל מה יגיד לי? ברוך סדקה. בשבילי מת.